שלום חברים יקרים, היום אנחנו מתחילים קורס שמסכם לנו את השנה של חלק הראשון בזמרין אנדרואיד. אנחנו נתמקד בכל הנושאים שלמדנו השנה ואני אוביל אתכם לאורך כל המשימה המסכמת. אנחנו נתרגל את זה כאן בשלבים, אז קדימה, בואו נצא לדרך. קודם כל, אני רוצה להראות לכם את התרשים, שלפי התרשים הזה אנחנו נעבוד. אז אתם מתבקשים קודם כל לבנות כזה תרשים באחת התוכנות שתבחרו. אתם יכולים לעבוד במימסיקל, יכולים לעבוד ב-iDraw, יכולים לצייר את זה גם בפאורפוינט. והתרשים הזה מראה לכם את הקשרים ואת הפלואו באפליקציה שלנו, שהיא כוללת גם ניהול משתמשים וגם ניהול מסמכים של משתמשים. לכל משתמש יהיה יותר ממסמך אחד, ולכל מסמך יהיה רק משתמש אחד שיצר אותו ושיכול לנהל אותו. וכמובן האדמין, המנהל, יכול לראות כל מסמך של כל יוזר, כל המסמכים שלו. לא יכול לערוך אותם, אבל כן יכול למחוק אותם. אז בואו נתחיל. דבר ראשון, אנחנו ניכנס לוויז'ואל סטודיו ונפתח לנו את הפרויקט. ניצור פרויקט חדש. אנדרואיד, אוקיי. בואו נקרא לו My Final App. נבחר איפה אנחנו רוצים לשמור אותו. אני ממליץ לשמור אותו על דיסק און קי. אוקיי. בשלב הראשון אנחנו ניצור את השכבות שלנו כהכנה להמשך, הכנה למודל MVVM, ואנחנו נתמקד במודל הזה כדי להפריד בין חלקים שונים באפליקציה. אוקיי. דבר ראשון, אנחנו נלך וניצור שכבות נוספות בפרויקט שלנו. נלך לסולושן, נעשה add, new project, ונבחר project מסוג Android Class Library. וניתן לו שם מודל. אוקיי. אחרי זה ניצור עוד שכבה, add new project, בצורה דומה. נבחר Class Library וניצור שכבה בשם view model. שימו לב שכאן הכתובת בדיוק אותה כתובת כמו הפרויקט הראשי שלכם. זאת אומרת, הוא יוצר את הפרויקטים האלה בתוך התיקייה של פרויקט הראשי שלכם. אוקיי, יצרנו view model, ושכבה האחרונה היא שכבת המנהל או מנהלת של האפליקציה. השכבה הזו תהווה מנהלת או איזשהו authority שיחליט מה עושים, מתי עושים, מה מציגים, איך מציגים וכו'. אז אנחנו קוראים לשכבה הזאת Business Logic. אוקיי, כשיצרנו את כל השכבות, עכשיו אנחנו צריכים לקשר ביניהם. עכשיו הם נוצרו כפרויקטים עצמאיים, וכדי שהם יראו אחד את השני, אנחנו צריכים לבנות את הקשרים, והקשרים עובדים רק בכיוון אחד. הקשר הזה חד כיווני.
הוא נקרא רפרנס. אז קודם כל אנחנו נוסיף רפרנסים לפרויקט הראשי שלנו. אז אנחנו הולכים ל-references, add reference, הולכים כאן ל-Lotion projects ומוסיפים כאן reference ל-business logic, למודל ול-view מודל אנחנו לא צריכים, רק business logic ומודל. אוקיי. אחרי זה אנחנו באים למודל, view מודל, ומוסיפים כאן reference למודל. אוקיי, והביזנס לוג'יק שלנו הוא צריך לקבל reference ל-view מודל ומודל. זהו. אוקיי, עכשיו קישרנו את כל השכבות ואנחנו ניגשים לבנות את המסכים שלנו, המסכים. אז דבר ראשון, אנחנו ניכנס לפרויקט הראשי ונבנה את המסך של Main Activity. ניכנס ל-Resources, Layouts ונבנה כאן את המסך של Activity Main. אוקיי, אז אני פשוט הכנתי כבר את העיצוב. אתם יכולים כמובן לראות כאן ולבנות את זה אצלכם בדיוק כמו אצלי. המסך הזה, מה שהוא עושה, הוא לוקח אותי sign in, sign up בהתאם לצורך. כאן יהיה גם לוגו של האפליקציה שלכם בהמשך או דברים נוספים לגבי האפליקציה או על האפליקציה. זה מין מסך ראשי שנפתח לכל אחד בתחילת האפליקציה מתי שאנחנו מריצים אותה. אוקיי, מכאן אנחנו נלך וניצור את שני המסכים האלה של sign in ו-sign up. אז דבר ראשון, אני יוצר activity חדש, add new item, activity, וניצור activity בשם sign in activity. אוקיי, ועכשיו אני צריך ליצור מסך של ה-sign in. אני אלך ל-resources, layout, וניצור כאן new layout ונקרא לו sign in layout. אוקיי, אני שמתי לכם בקלאסרום את שני המסכים האלה, אתם יכולים להעתיק משם את הקוד. אוקיי, אז אנחנו ממשיכים, וזה בעצם ה-layout. בואו נעבור עליו. קודם כל יש לנו את ה-edit text של אימייל, אחרי זה יש לנו את ה-edit text של password, אחרי זה יש לנו כפתור login, ואחרי זה יש לנו שני קישורים ל-forget password ו-sign up,
שאנחנו נטפל בהם. אז זה בעצם הקישור ל-sign up עם ה-ID שלו. וזהו, עכשיו עושים Ctrl S, שומרים ויוצרים אקטיביטי חדש. ונותנים לו שם sign up. אוקיי, יצרנו אקטיביטי חדש ל-sign up, ובואו ניצור לו גם את המסך שלו. sign up layout. יופי, יצרנו את המסך של sign up, Ctrl S ונצא מכאן. דבר אחרון, מה שאנחנו צריכים לעשות זה לקשר בין האקטיביטי למסך. אני נמצא עכשיו ב-sign in activity, אז בואו נעשה כאן set content view reference. resource layout sign in layout, ונעתיק את זה גם ל-sign up activity, ופה יהיה sign up layout. קישרנו את שני המסכים לאקטיביטי, ועכשיו במיין אקטיביטי ניצור קישורים לדברים האלה. נלך למיין אקטיביטי, ואת זה בינתיים, את הפעולה הזאת אנחנו יכולים למחוק, כרגע לא נצטרך אותה, וניצור כאן שני טקסט ויואים. TV to sign in ו-TV to sign up. Initialize views. ו-TV to sign in. וכאן אנחנו צריכים לבחור את הטקסט ויו שלנו לפי ה-ID, אז אנחנו חוזרים ל-layout שלנו, ל-Activity Main Layout, ופה אנחנו נראה את ה-Text View, Sign In, זה בעצם ה-ID שלו, אז ניקח אותו לכאן, ו-TV to Sign Up.
ניקח אותו מכאן. אוקיי, עכשיו ניצור גם אירוע לכל אחד מהכפתורים האלה. ניצור אירוע לפי ה-Delegate, Sender ו-Arguments. ואז פשוט נעבור לאקטיביטי המתאים. Type of sign in activity. אותו דבר נעשה גם ל-sign up. אוקיי, זהו, נשארנו רק לבדוק שהכל עובד, כל המעברים עובדים, ונסיים. אז בואו נריץ את זה. אוקיי, תראו, קיבלתי כאן כמה שגיאות. חשוב מאוד גם שאני אראה לכם את השגיאות. אתם גם כן אמורים להתקל בשגיאות האלו. בואו נראה מה הולך פה. אחד, הוא אומר שהוא לא הצליח לקשר בין הדברים האלה, אין בעיה, אבל כאן הוא אומר שה-resource drawable, התמונה delete לא נמצאת בפרויקט שלנו. אנחנו צריכים להביא את התמונה הזו בשביל המסך registration. אז בואו ניקח את התמונה הזאת של bucket ונעביר את זה לאפליקציה שלנו. אוקיי, בשביל זה אני הולך לתיק ה-Drawable, עושה Add Existing Item ובוחר כאן את התמונה. אמורה להיות לכם, אם לא, תמצאו כזאת תמונה ב-PNG ותוסיפו אותה ל-Drawable. כמובן צריך לתת לה שם Delete כמו מופיע ב-XML. אוקיי, חברים, כמובן לא לשכוח בתמונה שאתם מייבאים, צריך לשנות את ה-Build Action ל-Android Resources. הנה. ולעשות Rebuild. אוקיי, ברגע שעשיתם ריבילד והכל עבר בהצלחה, שימו לב, כשאתם מעתיקים XML, כמובן לתקן את זה כמו שצריך. עדיף להעתיק ממה שאני עשיתי והראיתי לכם, להקליט בעצמכם כתרגול. אז בואו נריץ את האפליקציה שלנו, נראה שהכל עובד, כל המעברים עובדים. אוקיי, בואו נראה. אם נלך ל-sign in, באים ל-sign in, ואני רוצה עכשיו את ה-sign up, באים ל-sign up. מצוין. אז דבר אחרון, אנחנו רוצים לתקן גם לטפל גם בקישור הזה, גם בקישור הזה של sign in. הנה הטקסט view הזה, sign up. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו ניצור עוד, אנחנו נלך לאקטיביטי של sign in, אקטיביטי של sign in, ניצור פה text view, TV to sign up,
ונעשה כאן initialize. views. אוקיי. אז בואו נתחיל אותו. רק נבדוק מה ה-ID של אותו text view ב-sign in. אז נלך ל-sign in layout ונבדוק איפה הוא. הנה הוא כאן. זה ה-text view וזה ה-ID שלו. אז אותו אנחנו ניקח לכאן. כמובן בנוהל הרגיל אנחנו נחבר לו אירוע של קליק. עם delegates, sender, arguments, ו-start activity, type of sign up activity. מצוין. זה הכל. נעשה עכשיו restart. אז בואו נראה עוד פעם. sign in עובד, sign up עובד, ו-sign up עובד. יופי. תודה רבה, אנחנו נתראה בשיעור הבא בהמשך.